Hello. Shalom, זה אולפן HBO. Yes, this is HBO. אהלן, זה דודו דודו ססי. שמע, יש לי סיפור שאתם עפים על גלי הדמיון. אני קורא לזה משחקי כס הכבוד. זה סיפור על שדים רעים ופיות קבלניות נפלאות, על בני האור נגד בני החושך, הטובים נגד הרעים, נמנות מול בגידה. Winter is coming, זו מלחמה של עונה. No thanks, we have something like that already. אמרתי כבר שתהיה מלחמה. Yes, you said it. טוב, אוקיי. טוב, בוא ננסה את זה. Oh, yes, hello. דני בויל? Yes, please. אהלן, זה דודו. דודו סאסי, שמע, יש לי סיפור שאתה נכנס לטרנס. אני קורא לזה טרנספוטינג 2, יש רק אחת. זה סיפור על חבורת אוהדים שיקורים שחבל לך על הזמן, עושים עוד דברים. מסתובבים בעיר, מרביצים מכות וגם שותים לשוחרה ורודפים אחרי עסקנים טובים וקבלנים תמימים שעבורם זו מלחמה על הבית. Oh, thank you indeed, mates. We already have transporting time. אמרתי כבר שתהיה מלחמה. Oh, yes, אמרתי, תודה. בוא נה, אנשים מבשים היום, מה זה? טוב, בוא ננסה את זה. שלום. אהלן, דורון צברי? כן. אהלן, אני דודו ססי. שמע, יש לי סיפור חברתי-כלכלי שאתה בוכה. אני קורא לזה מגרש הכסף. זה סיפור על קבלן, אני מרוד, שכל מה שיש לו בעולם זה קבוצת כדורגל מרודה עוד יותר, והוא מוכן לשחרר אותה אפילו בחינם, גם היום, רק תיקח. רק תחתום פה, ו-17 מיליון דולר, לא מסומן והיא שלך, אבל אני מת להיפטר ממנה. אבל כמון האליטיסטים האלה יורדים לחייו, וזה אמת מול שקר, ניצול מול דיכוי, מלחמה על הכבוד. תודה, כבר יש לי משהו כזה. אמרתי לך כבר שתהיה שם מלחמה. כן, אמרת את זה פעמיים, ביי. אשכנזי זה, אבל אף אחד לא קונה את הסיפורים שלי. טוב, אין ברירה, שוב נדבר עם אלה. אצלי פה בחיוג המצוג מקוצר. רדיו ירושלים. רדיו ירושלים, שלום. רדיו ירושלים, אלן, זה דודו, דודו ססי, שמע, יש לי סיפור. דודו, קנינו. כן, באמת, זה סיפור על מלחמה על הבית. קנינו. נאמנות מול בגידה. קנינו. אמת מול שקר. קנינו. הטובים נגד הרעים. קנינו. שיקורים. קנינו. אלימים. קנינו. עיתונאים. קנינו. אשכנזים. קנינו. שמאלנים. קנינו. אוהבים במיזם. קנינו. שמחים בגולים. קנינו. נאצים. אוקיי, בני האור נגד בני החושך. תגיד דודו, הכל בסדר? יכול להיות ששתית משהו? אני אמרתי שתהיה מלחמה.